היי, זה מלפני שידעתי שאני רובוט. וזאת נועה. תמיד דמיינתי שנזדקן ביחד. זה שכחו אותי בבית, מי בוחם שכחו אותי בבית? תגידי, זה היה נורא מרגש, לא הילד מצא את אמא שלי. אני לא יכולה יותר. מה זאת אומרת? אני פשוט צריכה קצת אוויר. צריך אוויר. טוב. אז שוב פה הבחורה. אתה רוצה אני אקיל לך שכנה שלי? בחורה טובה. חזה גדול. ככה. די. אני רובוט. נועה, זה דני. אני פאקינג רובוט. לכי להזדיין. זה לייזר זה. פאק. אוקיי. זה לא כואב לך מפגר, אתה רובוט. אני צריך להפוך אותך מסמרטוט של רגשות לגבר אמיתי. פה כולם רוקי רוקי. אתם רוצים לבוא איתי? מה, יש מסיבה? באים איתך, מה, אנחנו חברים שלך? חכי פה מותק. אני מתאמת. בוא בוא! לכבוד חנק. תראה עליו. תראה עליו את. תראה עליו אתה, יש לך לייזר. בסדר.